שלום חברות וחברים, אז שוב אנחנו במפעל שלנו במישור רותם. הפעם באנו לפגוש חלק מהאנשים שעושים את העבודה הנהדרת ועומדים מאחורי המוצרים שמגיעים אל השווקים. יאללה בואו, ביי. שלום כנאפה, מה שלומך? שלום, שלום. טוב לראות אותך. גם כל טוב. ספר, מה אתה עושה פה? מה תפקידך? תפקידי העיקרי זה לקבל כל החומרי הגלם שנכנסים במשקל, לשקול אותם, וכל החומר שאנחנו מייצרים, לצאת החוצה כבר בשקילה. איך אתם נערכים בתקופת הקורונה? משהו מיוחד? ברור, מתמגנים, בודקים שכל האנשים שמגיעים אלינו מוגנים, מגנים על החומר שנכנס ועל החומר שיוצא, ולא יש פה שום דבר שהוא נגוע. ושגם לא ייכנס במסתם. גם, ברור. מה התוכנית ליום שאחרי קורונה? התוכנית זה דבר שהכי אנחנו מחכים. לחבק את הנכדים, לחבק את המשפחה. אין, אין, זה... חבל על הזמן. נהדר, תודה רבה לך. תודה רבה. נתראות. נתראות, ביי. ביי, ביי. אני שירן, אני מדימונה. אני עובדת כאן בחברה כבר שנתיים, מהנדסת איכות. אחראית על כל נושא האיכות, מבדקים לכל מחלקות המפעל והספקים שלנו. כמובן, אני אחראית גם על תחקור וטיפול בתלונות לקוחות. אנחנו במיוחד בתקופה הזאת מקפידים באמת לרדת לשטח, לוודא שעובדים על פי הנהלים, שאיכות המוצר שלנו, שהיא כל כך כל כך חשובה לנו, אנחנו מוודאים שבאמת היא תהיה בסטנדרט גבוה, כמו שהלקוחות שלנו מצפים לקבל מאיתנו. אנחנו יודעים שאנחנו נתפסים בעולם כמוצר פרימיום, ועל זה אנחנו שומרים. מה שנחזור מהר לשגרה, שבאמת נראה ככה את העסקים משגשגים, את הכלכלה הצומחת, וניקח מהקורונה את הביחד, את המשפחה, ובאמת את הגעגועים להורים, שכל כך התגעגענו לחבק ולנשק. נהדר, שמחתי. גם אני. שלום איציק. שלום מוטי, מה שלומך אתה? תודה רבה. אני כרגע ממלא מקום כמנהל אריזה, עובד מול טאפי, מקבל תוכנית פעילות יומית לאריזה, ומבצע אותה. קצת משוגע, אובר היגיינה, מפעל דאג לנו לתכשירים על מנת שנוכל לשמור על זה. לקחת את המשפחה לנופש, להירגע קצת בארץ או בעולם. מצוין. והפועל באר שבע, משהו? קצת שאנחנו אוהבים. טוב מאוד. להתראות. כל טוב. שמי דורון למאסקר, אני מדימונה. אני עובד בחיפה, כבר 23 שנה. אני מפעיל בקרה של מתקן פי ויו. מתקן יו זה מתקן שירות, ומתקן פי זה מתקן שמייצר חומצה לבנה, את 3 פי או 4, בייחוד של פודגרי. ספר איך זה לעבוד בתקופת קורונה? מאוד קשה, והמצב הכלכלי והמשפחה וכל מי שנמצא בבית זה מאוד קשה. אבל כמו שאומרים, אנחנו נצא מזה מחוזקים בעזרת השם. ביום שאחרי, קודם כל, להיפגש את הדורות המשפחה, לראות את ההורים, ללכת לחדר כושר, לעשות ספורט, כדורגל, שהפסקנו לשחק, כי אנחנו מייצגים גם את חיפה כימיקלים בקט רגל, והפסקנו כבר כמעט חודש ימים לשחק. נקווה שנצא מזה מחוזקים ויותר טובים. מצוין, תודה רבה. תודה רבה. טוב, אורינה, שלום פה, אורינה, מה שלומכם? בסדר, שלום, מוטי, מה שלומך? תודה רבה. תספרו לנו, מה אתם עושות במעבדה? אני מרינה, אני רק צוות של מעבדה, אני עובדת כאן מ-2001, אנחנו עושים בדיקות של חומרים, של פוליפיזם, של פנו שלוש, של קבוצה זרחתית. יפה, שמורינה? אני מרינה, עובדת משנת 2000, אחרית רכש ולבורנטים. מאוד קשה, צריך לשמר ירוע משרד הבריאות, מסיכה, כפות ושלילי פרנטים, שזה מקום. תוכניות ביום שאחרי הקורונה? טיולים. כמה טוב שיש עובדים כאלה לחיפה. חברים, תשמעו על הבריאות שלכם. הבריאות שלכם חשובה לנו מאוד. תודה רבה. תודה, מוטי. תודה שבאת. תודה, טליה. להתראות. תודה, תשמעו על הבריאות.